אמצע החיים פתאום, למרות שעוד לא הגעת לאמצע החיים, אבל נגיד שהגעת לאמצע החיים. אז מדי שבוע אנחנו מגישים פה סדנה ב3 פרקים. אתמול היינו בפרק הראשון, כיצד תזהה שאתה רוצה להחליף כן, צפיתי בפרק הראשון אתמול, אז אני כבר מחכה. היום אופיר נחום איתנו, אהלן, אהלן, אהלן. ועל מה נדבר איתך הבוקר? אם כבר החלטת שאתה רוצה לעשות שינוי, אבל אתה עדיין עובד במקום עבודה, איך אתה עושה את השינוי בצורה הנכונה? אוקיי. זה הכיוון שלנו היום. יפה. אז איך אני באמת עושה את זה? אני חושב שאחת הבעיות המרכזיות של אנשים זה שהרבה פעמים הם הולכים לשתי קיצוניות. הקיצוניות הראשונה זה שברגע שהם החליטו לעשות שינוי, הם אומרים, אוקיי, אני אעשה שינוי ולוקח הרבה זמן. ולפעמים הם נכנסים למה שאני קורא אזור הנוחות או אזור הנכות. שזה מקום שאנחנו אומרים, אנחנו נעשה את השינוי, אבל זה יקרה מחר. ואז השינוי נדחה ונדחה, ואנשים מוצאים את עצמם פתאום 10 שנים, 5 שנים, 7 שנים, כשהם אומרים, אבל רציתי לעשות את השינוי, זה לא הזמן המתאים עכשיו. הקיצוניות השנייה זה לקחת החלטה בסגנון גוגן, לעזוב את כל המשפחה בפריז, להשאיר את 4 ילדים עם המשפחה ולנסוע לטהיטי. לאיזה עיר רחוק. לאיזה עיר רחוק, עם הרבה רומנטיקה, וזה גם נגמר רע עם מחלות מין וכאלה. אז זה בקיצוניות הפוכה. כלומר, לא תיזהרו, תקבלו מחלת מין. בדיוק. זו השורה הנכונה של סדנת החלפת המקצוע של לא בדיוק, אבל אם אתה עושה, יכול להיות בצורה לא מודעת, אבל אם אתה עושה את השינוי בצורה דרמטית מדי, אז הוא לא נעשה נכון. אז איך עושים את זה? באופן מדורג, איך זה אפשרי? אני חושב, השיטה שלי ממליץ עליה זה שיטה שנקראת בייבי סטפס. נוכל אופנתי היום מדבר על פריצות דרך ותזנק וכאלה, אבל בדרך כלל מה שנעשה בלי רשת ביטחון, נכשל. אם עושים את השינוי בצורה לא נכונה, אז נכשלים. מעשית, תן לנו דוגמה. מעשית ממש. לדוגמה, יש 4 שרירים שצריך לעבוד עליהם. השריר הראשון זה, אני קורא לזה שריר האריה, השריר היזמי שבתוכנו. הבאתי כאן לצורך העניין, זה משהו שממחיש אותו בעבודה. והכוונה היא, לפני שאנחנו עוזבים את מקום עבודה, אנחנו צריכים להשקיע לחשוב מה המותג שלנו, איזה נטוורקינג, איזה רשתות קשרים אנחנו טובים כדי להגיע למקום השני. השריר השני שאנחנו צריכים לחזק, כשאנחנו חושבים על עזיבת מקום עבודה, זה בעצם הכיוון של שריר הדולפין. זה אומר לחזק בתוכנו את הצד התומך, את הצד החם של מערכות היחסים, וגם להניע את בת הזוג או בן הזוג לכיוון של איך עושים את השינוי. תשמע, כמו בטלוויזיה, אנחנו בתזמונים מזעזעים, אנחנו כבר תכף צריכים לסיים. רק תגיד בקצרה את השלישי והרביעי. השלישי והרביעי זה מה שאני קורא השריר הפיל. הכוונה היא לעשות את זה עם תוכנית עבודה בצורה מסודרת, לכמה אנשים אני מתקשר כל יום, ואיך אני עושה את זה, כי לחפש עבודה זה עבודה. והשריר האחרון זה מה שאני קורא שריר הינשוף, זה להסתכל רחוק, לדעת איך זה משרת את החזון שלך, ולעשות את זה בצורה שתממש גם את הנפש ולא רק את הצד הטכני שבנו. אופיר, לא הספקנו להגיע לעומק העניין. לשינוי, כן. כן, אבל אולי נמשיך את זה מחר, נראה. תודה רבה רבה. פרסומות, ואחר כך למי נשלח עוד מעט את הפרחים שלנו שיצאו מכאן בעזרת שליח לאו ברקוביץ' או גיא גודס, בוא נבדוק באינטרנט, כי יש שם, אפשר להצביע שם. אנחנו נותנים לפרסומות.